התחלנו חודש אלול, וכולם מתכוננים, מכינים את עצמם, מכינים את עצמם לזכות לשנה טובה, לכתיבה וחתימה טובה. אחד הדברים הכי חזקים, יש הרבה דברים, אבל אחד הדברים החזקים זה שבן אדם נותן את עצמו למען השני. בפרשת השבוע קראנו, פתוח תפתח את ידך לענייך, לאביונך, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך. אתה רוצה שיהיה לך ברכה? תתמסר לשני, תיתן לשני. בזמן שהיה את ה... כשהתחילה השואה, הרבה מכל הסביבה הגיעו לעיר וילנה. העיר וילנה, שם זה היה, העיר וילנה הייתה, איך אומרים, ניטרלית, לא בדיוק ניטרלית, זה היה בחלוקה שעשו בין רוסיה לא זוכר שמה, מפולין, משהו, השאירו את וילנה באמצע, שם זה היה, שם יכלו להתקבץ, כל מי ש... זה היה מקום כאילו משוחרר מאוד, סוג של ניטרלי, משהו כזה. אז הגיעו לשם הרבה איזה, ואז ממש התחילה שואה, מי שהניג אז את היהדות שם באזור, היה, קראו לו רב חיים אויזר גרוג'ינסקי. הוא ממש, הוא ניווט את כולם, אמר כל הישיבות לבוא, היה מצב מאוד מפחיד כשהתחילה המלחמה, לא ידעו מה יהיה, וזה הוא קרא לכולם לבוא לשם. וכולם הגיעו והכאב היה גדול שממש תוך חודש-חודשיים הוא בעצמו נפטר. זה היה ממש כי הוא ידע, היה לו חוכמה איך לנווט דברים וזה, ואמרו זהו, אם הוא נפטר, מי ידריך אותנו מה לעשות זה? בקיצור, היה לוויה גדולה. היה לוויה גדולה שם בלוויה, עלה זקן הרבנים שהיה אז שם בווילנה, הוא עלה על ה... יש עוד יהודי שעוד שמע אותו שם. זה היה מדבר לפני 81 שנה, כן? ב-1940. אז הוא עלה שם זקן הרבנים ואמר, רבותיי, אין לי מה להגיד לכם, יש לי דבר אחד, לבכות, לבכות, לבכות. היה רב זקן והתחיל לבכות עם כולם. היה שיהודי בבני ברק שחוזר על זה תמיד, שהוא עוד שמע את זה, איך שהוא אמר, לבכות, לבכות, כאילו, זה היה כזה כאב גדול. בכל אופן, אז כולם רצו ללכת ללוויה. היה רב אחד שגם הגיע שם לווילנה עם כל המשפחה שלו, וכולם, היה לו הרבה ילדים וזה, וכולם רצו ללכת ללוויה, אבל הייתה ילדה אחת קטנה שלא הרגישה טוב, היא הייתה צריכה להישאר בבית. אז אמרו, מי מסכים להישאר איתה ולא ללכת ללוויה של הרב הגדול? אף אחד לא הסכים, התחיל ויכוח, אתה תישאר, אתה... לא, לא רוצה, לא... התחיל ויכוח. אז האבא שלהם, שהיה רב, סיפר להם על הסבא שלו, שהוא היה רב גדול גם כן, הוא סיפר להם שפעם הוא הלך לבית כנסת בערב יום כיפור, הלך לבית כנסת לתפילת כל נדרי, ובדרך הוא שומע באיזה בית אחד שיש שם ויכוחים, אתה תלך, אני אלך, זה, מתווכחים. הוא היה רב, והוא נלחם, הוא דפק בדלת, מה קרה, מה המריבה. אז אמרו שעכשיו הולך להיות תפילת כל נדרי, יש לנו תינוק קטן בבית. אני רוצה ללכת, שהוא יישאר לשמור עליה, הוא יהיה כבר מחר בתפילות. הוא אומר, לא, מה, אני צריך ללכת לה, אני הגבר, אני צריך ללכת לבית כנסת. אז אנחנו מתווכחים פה, מה יהיה? אז אמר להם הרב, תראו, צריכים לסדר פה את העניין, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. זה שישאר עם התינוק, יהיה לו שנה יותר טובה מזה שילך לבית כנסת. למה? כי הוא יתמסר לשני. הוא דאג לשני, נכון? זה התינוק שלו, כל אחד רוצה לדאוג, אבל לחשוב על השני, לדאוג לשני, להתמסר לשני, זה הסגולה הכי טובה למען יברכך השם אלוקיך. כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך. ספר החינוך אומר שלעשות צדקה עם הצריך אליו בשמחה וטוב לבב, וזה לא דווקא בכסף, לא דווקא בכסף, הוא אומר ככה, אתה בני, אל תחשוב שמצוות הצדקה לא יהיה רק בעני שאין לו לחם ושמלה, כי התורה תבחר לעולם בגמילות חסדים ותצווה אותנו להשלים רצון הנבראים בני ברית ממה שתשיג ידינו. זה לא משנה מה, לפעמים בן אדם צריך חיוך, צריך מילה טובה, זה גם יקרה לעזור לשני. כל דבר שאתה יכול להועיל לשני, זה הכל בכלל המצווה של צדקה. כלל הוא, כל המענה לחברו, בין בממון, בין במאכל, בשאר דברים, ואפילו בדיבורים טובים,
ובכלל מטבעת הצדקה בשכרו הרבה מאוד. כותב הכתב סופר, כתוב הפסוק גם בפרשת, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. הקדוש ברוך הוא אומר, לאביון הוא לא יחדל מקרב הארץ, לא הפירוש הפשוט של המילה. אבל הוא אומר, לא יחדל אביון, הכוונה, האביון לא ימות. הקדוש ברוך הוא כבר ידאג לו. אבל למה הקדוש ברוך הוא שולח אותו אליך? לא בשבילו, לא בשבילו אני. אני, הקדוש ברוך הוא יסדר לו כבר. הקדוש ברוך הוא שולח אותו אלינו בשביל שאנחנו, זה טוב לנו לעזור לו. על כן אנוכי מצווך לאמור פתוח תפתח. זה לא בשביל אני, זה בשבילך. אתה צריך לרוץ אחריו. כתוב בזוהר הקדוש, כשהקדוש ברוך הוא שולח אני לבקש צדקה, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא שולח לאדם כדי להציל אותו מדברים אחרים. יש משפט שאומר שפיקח חכם לוקח וטיפש נותן. מי שחכם יודע לקחת לעצמו. מי שטיפש, מה שנקרא היום פרייר, הוא נותן. אז היה צדיק אחד שאמר, זה משפט בעצם לא נכון, כן? כי לפי התורה הפוך, לתת. אבל הוא אמר, גם לפי התורה זה נכון. חכם לוקח, הכוונה היא שכשהוא נותן לשני, הוא מבין שהוא לוקח לעצמו. כמו שכתוב, ויקחו לי תרומה. מה זה ויקחו? ויתנו לי תרומה. הכוונה, כשאתה נותן תרומה, אתה חושב שאתה נותן, אתה עכשיו לוקח לעצמך. זה טוב לך. אתה מרוויח מזה. אתה לא נותן, אתה מקבל עכשיו. בספר מעיל צדקה קודם מספר על איזה רשע אחד שכל ימיו עברו בחטאים ואבונות, ובעת שהוא כבר היה חולה מאוד, אמרו לו, המשפחה שלו אמרו לו, לא אכלת היום כלום. אז הוא אמר להם, טוב, תעשו לי, תבשלו לי ביצה, אני אוכל אותה. בישלו לו את הביצה, לפני שהוא בא לאכול אותה, דפיקות בדלת, אני מבקש כסף, מבקש לאכול. אז הוא אמר להם, מה זה? תנו לו את הביצה. והיה איזה רשע שאף פעם לא נתן צדקה, זה היה הפעם היחידה שהוא נתן צדקה בחיים שלו. אחרי כמה ימים הוא מת. אחרי כמה זמן הוא הגיע בחלום לבן שלו ואמר לו, בני, איך הוא אמר לו שמה, תהיה רגיל לעשות צדקה ותירש חיי העולם הבא. כל ימיי לא עשיתי צדקה חוץ מאותה ביצה שנתנו לעני, וכשנפטרתי הכריע לי אותה ביצה על כל אבונותיי וזכיתי לגן עדן. ולמה? הוא מסביר שמה, בגלל שהעני הזה כמעט הלך למות, ובזכות הביצה הזאת הוא המשיך את החיים שלו, אז כל המצוות שהעני הזה עשה אחרי זה, כל התפילות, כל התורה, כל המצוות שהוא עשה אחרי זה, הכל נזקף לזה שנתן אותה ביצה. אז עכשיו בשמיים מחשבים את הכל להוא, לרשע, ולכן הוא קיבל גן עדן. זאת אומרת, שאתה רואה בן אדם ככה מסכן, הולך זה, אתה רואה שהיום הוא עצוב, אין לו מצב רוח וזה, ואתה נותן לו מילה טובה, ועכשיו, בזכות המילה הטובה שלך, יש לו מצב רוח, והוא הולך מתפלל טוב, הוא מתנהג טוב, הוא הולך הביתה, הוא שמח את אשתו, כל היום שלו אחרת, הכל נזקף למילה הטובה שאמרת לו. אתה מבין איזה זכויות אתה זוקף לעצמך במילה טובה אחת, שאתה נותן לשני? כתוב השל"ה הקדוש, לכן ייזהר האדם שלא יעבור יום מימי חייו בלי איזה פעולת חסד, או בגופו, או בממונו, או בנפשו. וכשבן אדם חי ככה, אז הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו מידה כנגד מידה בחסד. שנזכה כולנו, שהקדוש ברוך הוא תמיד יתנהג איתנו בחסד וברחמים. זאת שאנחנו נתנהג ככה עם אחרים, כל יום, כל הזמן, נחפש לעזור לשני. כמו שאמרנו, זה לא צריך להיות בכסף, זה, לפעמים זה דברים קטנים, אתה רואה מישהו ככה זה, אה, לעודד, לזה, זה, זה, ממש, בכלום, בחיוך, במאור פנים. אפשר לזכות כל כך הרבה, וכמה זה זכויות ליום הדין, ונזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה.